מה קורה אנשים כאן וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של קלאש רויאל. והיום אני וסם, ערוץ סם רויאל, החלטנו לעשות את אתגר האינפרנו דרגון, ואנחנו די בטוחים שעשינו סי ישראלי, כי ראינו אנשים שהגיעו ל-41 שאנחנו לא הגענו, ואנחנו שמנו 39 אינפרנו דרגון על המפה, שזה היה ממש מגניב. אם אפשר לשמוע אני קצת מצונן, אז סליחה על זה, אפילו שאני לא מצטער, זה החיים. אז אוקיי, אז בואו נעבור לקרב. אוקיי, אז אנחנו עכשיו בקרב. אני די בטוח שאתם לא מעוניינים לראות את ההתחלה, שזה סתם אנחנו מורידים את המניינים של אחד של השני. אז בואו נעביר קצת במהירות של דאבל ספיד, לא צריך יותר מזה, ונחכה קצת. אז בואו אני אגיד לכם מה השיטה שלנו הייתה פה. השיטה שלנו הייתה שאנחנו מורידים את המגדל המקביל של כל אחד, וכאילו אני הורס את המגדל שלו, הורס את המגדל שלי, וזהו, אנחנו לא צריכים להרוס יותר ממגדל אחד. ואחרי זה אנחנו החלטנו לשים את הקולקטורים שלנו בצד של המגדל שעדיין מנוי, וככה נוכל לשים שם דברים של המגדל המנוי שהמגדל יהרוג אותם, נגיד סקלטונים, במקום שהם יהרסו את הקולקטורים, אז המגדל שלא נהרס, המגדל שלא נהרס יוכל להרוג את הסקלפונים שבאים לקולקטורים. אז בואו עכשיו נעבור למהירות רגילה, לא איתי, וכנראה שבקטע הזה כן. עכשיו אנחנו מתחילים את האינפרנו דרגונס. כמו שאתם רואים, בינתיים יש אינפרנו דרגון אחד על המפה, אנחנו החלטנו לעכב אותם עם סקלטון ארמי וטומסדון, כי זה הדרך הכי יעילה וטובה לעצור את ה... כאילו לעכב אותו, לא להרוג אותו, לעכב אותו, כי אנחנו לא רוצים להרוג אותו כמובן. אז בואו נראה, בינתיים יש לנו, הולך להיות לנו 3 אינפרנו דרגונס על המפה. אני החלטתי לשים את הוא שם דאבל קולקטור וטונסדון, ואני שמתי דאבל אינפרנו דרגון וקולקטור, ככה שלי יהיה כנראה פחות קולקטור. אז כרגע יש 4 אינפרנו דרגונס על המפה, 5 אפילו, ואנחנו ככה נתקדם ונתקדם עד שנגיע ל-39 אינפרנו דרגונס, שזה השיא הישראלי. השיא היחיד שראיתי בינתיים זה כאילו 38 של טיפו, אם אני לא טועה. אז כן, זה הסרטון שלו היחיד שמצאתי, כאילו שהוא עשה ועקף את השיא הזה, כאילו עשה את השיא 38, שאני וסם רויאל שברנו אותו והגענו ל-39. סם רויאל כמובן גם יעלה סרטון שלו עם אינפרנו, אתגר האינפרנו דרגון, אבל לא הקטע הזה, קטע אחר שהוא הלך פחות טוב, אבל גם קטע שאתם כנראה תראו את זה גם בערוץ שלו. אז כמו שאתם רואים, הגענו לאוברטיים, ואנחנו, יש לנו כנראה מעל 10, או בערך שהוא 13-14 אם אני לא טועה. כנראה שאני אשים משהו שסופר על הסרטון, שתוכלו וככה יהיה יותר ברור ונוח לעין, ככה יותר נוח. כמו שאתם רואים, סם רויאל בטעות עשה טעות ושם סקלטון ארמי בצד הלא נכון. למזל לי זה לא הרס לי יותר מדי קולקטורים, זה נראה לי הרס חצי, וכמובן שגם אני עשיתי טעויות. אני היה איזשהו קטע שבזבזתי שהוא 3 של איקסר, כי לא שמתי כלום, כי אני לא רואה את האינפרנו דרגון ביד שלי. וכן, ככה זה לא הקטע הזה שיש שתי מגדלים הרוסים ומלא קולקטורים מהמפה, שאני דווקא חושב שזה לא טוב, כי בסוף סתם מבזבזים אליקסר. ככה זה שהוא 5-6 קולקטורים על המפה, לפעמים קצת יותר, קצת פחות, ופשוט זה זז קצת יותר לאט, וככה אפשר להתרכז יותר ולהיות מרוכזים ופחות לבזבז אליקסר. אז ככה נשאר לנו עוד 2 דקות לאוברטיים, והכל מתקדם בסדר. אני מניח שיש מעל איזשהו 18-20 ככה, 20 ומעלה, אני מניח, אני לא רואה לי שום דבר שסופר, אבל ספרנו קודם והיה 39, וכמו שאמרתי, על המסך יהיה משהו שסופר שהוא מספירה, לא יודע איך קוראים לזה בכלל. ואני רציתי להגיד לכם, לצופים, אני רוצה שתכתבו לי בתגובות, בערוץ שלי, בערוץ של סם, תכתבו לנו בתגובות איזה עוד אתגרים אתם רוצים שנעשה, ולא רק, לא בהכרח אתגרים של, נגיד, אתגר האינפרנו, או לא בהכרח אתגרים של אותו חייל מלא פעמים. נגיד אתגר כמו יצורים נגד בני אדם, זה היה נחמד, רק קומונים, רק ריים, רק אפיקים, זה
עשו מלא כאלה, אבל תחשבו, אתם תהיו מקורים, תגידו לנו, ואנחנו נשתמש באותו הרעיון הכי מקורי של, שלכם, ונשים אותו ונעשה עליו סרטון. אז תחשבו על איזשהו אתגר, ותגידו לנו, ואולי נבחר את האתגר שלכם. אז כן, זה יכול להיות מאוד נחמד, וכמובן שאני אתן קרדיט למי שחשב על האתגר. בבקשה, אל תעתיקו ממישהו אחר, כי כנראה שאנחנו נדע אם העתקתם, כי אני צופה הרבה ביוטי, מה לעשות. אז כן, נשאר פה עוד 30 שניות, אני מניח שיש לנו קצת יותר מ-30, ופה בערך יש לנו 36, או 34, ועכשיו אנחנו עושים את ה... 35, 36, אני אעשה סייקל מהיר וישים, אה לא, 37, ואחרי זה אני אעשה סייקל מהיר ל-38, 39 כמובן. אז כן, נשאר עוד 5 שניות עד סוף הסרטון, עד סוף הריפלי, ואוקיי, זה הסוף. 39 אינפרנו דרגונס לפי הספירה שלי, וכנראה שזה יהיה שוב אותה ספירה, אולי פתאום יוצא יותר או פחות, אבל כן, זה היה אתגר אינפרנל דרגון עם סם רויאל. אז כמו, כמובן, כמו שאמרתי, אם אתם יש לכם רעיונות לאתגרים מקוריים, תכתבו בתגובות, אולי נשתמש באתגר שלכם. אז כן, אני מזכיר, הערוץ של סם רויאל יהיה בתיאור של הסרטון, מתחת הסרטון. אז מקווה חברים שנהניתם מהסרטון, אם אהבתם את הסרטון, כמובן שתיתנו לי לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אז תעשו סאבסקרייב בשביל להתעדכן בעוד סרטונים חדשים. אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי. I feel paralyzed.